3 ימים ו3 לילות ברציפות מעל 36 מעלות ביום ו21 מעלות בלילה. זו ההגדרה הרשמית של גל חום. ואם אתם צופים בסרטון הזה, אתם כבר יודעים מה זה אומר. דירה שהפכה לתנור, לילות ללא שינה, גוף מותש. אז היום, אני נותן לך 10 תרופות קונקרטיות לגלי חום. פעולות פשוטות, טיפים שלא עולים כלום, או כמעט. אבל אתה צריך ליישם את כולם, להיות קפדני כדי לשמור על הבית שלך רענן. תרופה מספר 1, סגור הכל במהלך היום. חום נכנס לביתך דרך חלונות, חלונות מפרץ ודלתות. ברגע שהשמש מתחילה להכות, סגור את התריסים והווילונות, ושמור את החלונות סגורים. זה נראה מנוגד לאינטואיציה, אבל פתיחה באמצע היום מביאה אוויר חם, לא קרירות. הזמן הנכון להתאוורר הוא מוקדם מאוד בבוקר, בערב ובלילה. לאחר מכן נפתח לרווחה ויוצר זרמי אוויר לפינוי החום המצטבר ולהורדת טמפרטורת הבית. תרופה מספר 2, כביסה לך מול החלון. זו טכניקה פשוטה שבאמת עובדת. תלו בערב סדין לך או מגבת מול חלון פתוח למחצה. האוויר הנכנס מתקרר במגע עם הבד הלך, ואיפישתן סופג חלק מהחום. רק זכרו להרטיב מחדש את הבד באופן קבוע, כי הוא מתייבש מהר כשהוא חם מאוד. תרופה מספר 3, והיא הכי חשובה ברשימה, הצטיידו במזגן או מצנן אוויר נייד. כל התרופות בסרטון הזה נותנות לך מידה או 2 של נוחות. מכשיר נייד באמת מוריד את הטמפרטורה בחדר. והיתרון המכריע לעומת מיזוג קבוע הוא המחיר והניידות. מיזוג אוויר קלאסי צמוד על הקיר עולה בין 1,500 ל-4,000 יורו לחדר בודד, עם התקנה על ידי איש מקצוע. מזגן או מצנן נייד עולים חלק קטן מהמחיר הזה, ללא עבודה, ללא התקנה, ללא אישור מהשיתוף. אתה מחבר אותו לחשמל, זה עובד. ומעל הכל, הוא נייד. אתה מזיז אותו במהלך היום בהתאם למיקום השמש ולחשיפה של הדירה שלך. בבוקר שמים אותו בחדר הפונה מזרחה. אחר הצהריים רוכבים עליו בצד המערבי, שם הוא מתחמם. בלילה, לכו לחדר השינה כדי סוף סוף לישון כמו שצריך. מכשיר בודד מכסה כך את כל הבית, ואתם מתאימים את מספר היחידות לשטח הפנים שלכם. מכשיר אחד מספיק לדירה קטנה, 2 או 3 לבית גדול. אז הנה העצה שלי. בתיאור, כללתי את הדגמים המציעים את התמורה הטובה ביותר לכסף כרגע, עם הכישורים הרשמיים של היצרנים. האתר הרשמי הוא הערוץ היחיד שמבטיח שביעות רצון או החזר כספי. אם המכשיר לא מתאים לך, מקבלים החזר, ללא דיון. זה גם המקום היחיד עם שירות לאחר מחירה ישיר ומהיר, ללא מתווכים. אם השווקים לא רשמיים, אין אחריות אמיתית, עיכובים בלתי צפויים, ואם דברים משתבשים, אין מי שיחזיר לך. ותעשו כמוני, תחילה תזמינו רק יחידה אחת, בדקו אותה בבית לכמה ימים, ואם אתם מרוצים, ממליצים על שנייה או שלישית לשאר החדרים. מכיוון שההבטחה להחזר הכסף פעילה דרך הקישור הרשמי, אינך לוקח סיכון. תרופה מספר 4, מזגן תוצרת בית. מלאו בקבוקי פלסטיק במים, הכניסו אותם למקפיא, ואז הניחו אותם מול המאוורר שלכם. האוויר המערבב עובר על הבקבוקים הקפואים ומפזר רוח קרירה לחדר. זה לא חזק כמו צידנית אמיתית, אבל ב0 יורו זו תוספת יעילה, במיוחד בחדר קטן. תרופה מספר 5, איתור מקורות חום מסתרים. התנור שלך, הקירים שלך, אבל גם כל המכשירים החשמליים שלך במצב המתנה משחררים חום ברציפות. בזמן גלי חום, קבעו ונתקו את כל מה שלא צריך. טלוויזיה, קופסה, מטענים, מחשבים. ובכל הנוגע לבישול, העדיפו ארוחות קרות, סלטים, ירקבות חיים ומזונות עשירים במים כמו מלון, אבטיח, מלפון או עגבניות. הגוף שלך יודע לך, והמטבח שלך יישאר נושם. תרופה מספר 6, להרטיב משטחים. העבירו מגב ספוג במים קרים על הרצפות שלכם. כשהם מתאדים, המים סופגים חום ומקררים את החדר. אתה יכול גם לערבב את הצמחים הירוקים הפנימיים שלך, אשר לאחר מכן מחזירים את הלחות הזו ועוזרים לרענן את אוויר הסביבה. תרופה מספר 7, מקלחת חמה, לא קרה. זו הטעות שכולם עושים. תחת מקלחת קפואה, הגוף מגיב להלם תרמי על ידי הפקת חום. 10 דקות מאוחר יותר,
חם לך אפילו יותר מבעבר. העדיפו מקלחת או אמבטיה פושרים, המורידים את טמפרטורת הגוף בעדינות, מבלי להפעיל את תגובת הפיצוי הזו. תרופה מספר 8, תן לחות לפני שאתה מרגיש צמא. שתו לפחות 1.5 ליטר עד 2 של מים ביום, באופן קבוע, מבלי לחכות לתחושת הצמא. בחרו מים בטמפרטורת החדר ולא בקרח, והימנעו מאלכוהול וקפאין, המייבשים. כשחם מאוד, הצמא תמיד מגיע מאוחר. אם אתה מחכה להרגיש אותו, אתה כבר מיובש. תרופה מספר 9, רענון אזורים אסטרטגיים בגוף. מיסטר או מטלית רטובה על פרקי הידיים, האחורי של הצוואר ובפנים הברכיים מורידים את טמפרטורת הגוף במהירות, כי זה המקום שבו אדם מסתובב ליד האור. ולהקלה מיידית, אמבטיית הרגליים הקרה, כמה דקות עם הרגליים באגן מים קרירים, וכל הגוף יורד בטמפרטורה. תרופה מספר 10, הכינו את הלילות שלכם. בחרו בסדינים קלים ונושמים, כותנה או פשטן, והכניסו את הציפית למקרר לכמה דקות לפני השינה. תוסיפו לזה את חדר השינה שנשמר בחושך כל היום, ואם עקבתם אחר תרופה מספר 3, המזגן הנייד שלכם ידלק בחדר השינה שעה לפני השינה. סוף סוף תשנו לילה שלם, אפילו באמצע גל חום. עד כאן 10 התרופות הללו לגלי חום. שלב מחוות יומיומיות קטנות עם ציוד נייד טוב, כמו אלה המוצאים בתיאור, והבית שלך יישאר ראוי למגורים גם במהלך גלי החום הגרועים ביותר. הירשמו ונתראה בקרוב.